ברדיו ירושלים 101 FM, זה הזמן לומר שלום ל... איך את מעדיפה, הילה או שורטי? וואי, קודם כל שלום רדיו ירושלים, שלום מוטי, מה העניינים? מה קורה? זה שורטי, הילה, זה בסדר, הכל טוב, נו? טוב, אז בואי נלך אז על נגיד שורטי לצורך העניין. יאללה. מה העניינים? קורה. אני בסדר, את, אני מתאר לעצמי אפילו קצת יותר מבסדר, כי סינגל חדש נמצא בתחנות הרדיו וגם מושמע בתדירות יפה, אצלנו זה שיר השבוע גם. וואלה, איזה כיף, איזה כיף, שזה בכלל טענו, גם המאזינים שלנו בחרו את השיר הזה בעמוד הפייסבוק. מה, ספרי קצת. וואי, כן, באמת ככה תקופה מלאת התרגשות וזה, סינגל הראשון האלבום, עבדתי עליו 4 שנים, שזה הרבה זמן יחסית. זה המון, זה המון זמן לאומן ככה לעבוד באמת על אלבום, שהוא אלבום שני, ואיך זה לוקח ככה לעבוד על אלבום הראשון. נכון. אבל חיפשתי ככה את הדרך המוזיקלית שלי, החלפתי ז'אנרים, גיליתי את עצמי מחדש, כמו שאומרים, וזה מה שיצא, אבל אני מאוד מאוד גאה בתוצאה. ותגידי, זה נכון שבאמת מתבגרים מאלבום לאלבום, בעיקר בין ראשון לשני? בטח, ברור. האלבום הראשון שלי יצא כשהייתי בת 22. כן. עכשיו אני בת 28. ילדה גדולה? ועברתי איזשהו, ילדה גדולה, ילד גדול. כן. ילד גדול. ועברתי איזשהו תהליך באמת, תהליך, גדלתי. גדלתי גם מוזיקלית, גם פיזית, גם נפשית, הכל. כן. והטקסטים הם שונים, והגישה היא שונה, והחשיבה היא שונה. וכן, כן, כן, זה כיף. ואת המילים של הסינגל החדש כתב לא אחר מאשר אסי עזר. נכון. מה, איך נוצר הקשר? אני ואסי חברים המון המון זמן כבר, עוד מהתקופה שהוא נקרא את אקזיט, ועשינו הרבה דברים ככה לאורך השנים ביחד, הנחינו המון דברים. כן. וכשחיפשתי כמה, 99% מהאלבום הוא באמת טקסטים ולחנים שלי, אבל חיפשתי את הדברים המיוחדים ככה, שאתה לא תשמע בכל מקום. כן. ואז באמת אסי שלח לי את הטקסט שהוא כתב, זה הטקסט הראשון שהוא כתב, שהוא היה בצבא עוד. כן. ופשוט התאהבתי בשיר הזה, זה שיר, זה טקסט מדהים, ניצן קייקוב הוסיף לזה גם לחן מדהים. ואני חייב אבל לשאול, תכף גם נשמיע שוב את השיר, למי שבמקרה פספס בימים האחרונים, אבל השיר הוא מעין שיר מחאה כזה על תל אביב, ואת אוהבת? סלש מחאה, סלש מחאה, סלש כאבה. זהו, אז אני בדיוק בא לשאול אם את אוהבת או לא מסתדרת עם תל אביב. אז זהו, שתל אביב, בדיוק השיר הזה הוא נגע לי בנקודות המתאימות, כי זה שיר שהוא חצוי. אתה גם מרגיש את הצפיפות בתל אביב, אבל גם תל אביב היא מאוד משוחררת שצובעת אותך בהמון צבעים ונותנת לך להיות מי שאתה. כן. אז יש את באמת את המחלוקת הזאת, אבל אני מאוד מאוד גאה בתל אביב. תל אביב אפשרה לי להיות מי שאני. ובאמת, בוא נגיד, צבעה אותי בהמון צבעים שככה הייתי בגיל המתאים ועברתי לתל אביב, עברתי לגור בתל אביב. אני מאוד אוהב את העיר הזאת, אני מאוד גאה בעיר הזאת. וכן, זה השיר מדבר בעצם. מתי האלבום צפוי לצאת? אז זהו, עכשיו יצא באמת הסינגל הראשון, בקרוב יצא הסינגל השני שנקרא מתנות, שכתב ארי גורלי. מגניב, המוכשר. כן, זה גם שיר מדהים מדהים מדהים, ואני מניחה שהאלבום יצא יחד איתו. מעולה. הגיע הזמן, 4 שנים, לא, די. בהחלט, אנחנו מחכים ומצפים. תני לנו רגע להציג את השיר כמו שצריך. יאללה. שיר השבוע. שיר השבוע. שורטי, הילה, איך שתרצי. בכל מקרה, אנחנו אוהבים אותך. שיהיה בהצלחה. אוהבת אתכם. תודה רבה, רבה, רבה. בשמחה. ביי, ביי. חזרה. לשלם את המחיר על הרצון להיות צעיר במכנסיים קצרצרים מבטים מסונברים עם הגוף לעננים מחייכים ומשקרים איך נגעתי לו ביד במין רגע מיוחד לא רציתי להחזיר יש בי דחף להכיר שנפלנו למיטה ים של משחקי שליטה מבחוץ ישור צפוף, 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 צפוף
גופיות, טעויות ותהיות, חומרים לא מוכרים, חיוכים שמשקרים. איך רציתי אומנות, הסרטים ורקנות, לא רציתי להגיד, הלבד הזה מפחיד. כשנפלנו על הגב והרגשת מאוהב, מימומי הבניינים הנשארים מתבוננים. ברוך הבא לתל אביב, תסתכל מסביב, היא מרגישה אותך בצבעוני. שורטי, צפוף, עד כאן השעה הראשונה של בא בטוב, מיד אחרי הפרסומות וחדשות אחת אנחנו נשוב לשעה השנייה, גם במהלך הפסקה, אתם יכולים לסמס את ההודעות שלכם ל-501, ועוד אותו חוזרים, אל תלכו לשום מקום. ברוך הבא. פרנסיס, בא בטוב, כל יום 12 עד 2 ברדיו ירושלים.